כל הכוח עד היד. יאללה, פעל, כולם פעל, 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 פעל. לא עושים את הגל. צו על הבית. זה לא סב חיפוש. הוא, בית משפט. תכיר, אתה תהיה איתנו, תלווה אותנו בשלב ההתחלתי עד שאבא שלך יבוא. מה יש לך בכיס? כן. מה אתה עושה איתם? עכשיו שאלת. אוקיי, אתה חשוב בהחזקת אמל"ח. ואתה לא חייב לומר דבר, כל דבר שאתה אומר עלול לשמש כנגדך בבית משפט. יש לך חובות 56,000 שקל. על מי? אני אגיד לך מה, דוחות משטרה. יש לך בית משפט המחוזי. רק התיקים הפליליים שלך פה זה 47,000 שקל. מי הגיעו? משרד הכלכלה, משרד התחבורה היה, מס הכנסה, בטיחות בעבודה, קאבה, משטרה... הבוקר כוח משותף של משטרת לוד, ביחד עם יחידות משטרה נוספות וגופי אכיפה ממשלתיים, אזרחיים, נכנס לפעילות אכיפה ממוקדת כנגד משפחה המחוללת פשיעה בתחום האמל"ח והירי. עד כה נתפסו מספר פריטי אמצעי לחימה, כמו כן הוקלו מספר רכבים של חייבים לרשויות המדינה, נרשמו מספר דוחות אכיפה כנגד זיהום הקרקע, דוחות איכות הסביבה. הפעילות כרגע בעיצומה ונמשכת.